מה לא עושים כדי להעמיד צאצאים? שימו לב, מנמלה שלמה מתכוננת לחורף. בתוך תפוח, יש לנו בתוך המנמלה תזחלים, כמובן יש לנו תפועלות. כן שלם בתוך תפוח. תפוח תמים שרואים רק חדירה קטנה לתוך התפוח. לכאורה תמימה, אך היא מראה לנו את גודל המנמלה שיש בפנים רק ברמיזה. מתכוננים לחורף, שיהיו לנו זחלים שהתפתחו. בבקשה, הנה ממלכה שלמה בתוך תפוח. הנמלים חדרו לתפוח ובונים אט אט את קינם. הנה הזחלים שלנו נלקחים למקור מסתור לאחר פתיחת התפוח. שימו לב, אין יציאה מהתפוח. אנחנו מתוך מנמלה אכילה. ואיזה כיף, יש אוכל, לא צריך ללכת ללקוט, יש הגנה של קליפת התפוח, ובסך הכל חיים סבבה. עכשיו, משפתחנו את התפוח, יש הפתעה, צריך להתארגנות מחדש. הנה אנחנו מתארגנים מחדש, אומרות הנמלות, לוקחים את הזחלים ומסתירים אותם במחילות הפנים בתוך התפוח. הפועלות המגינות יוצאות לראות מה ניתן עוד לעשות. מופתעים? תמיד יש הפתעות בחיים. איזה דבר זה. מדהים. הנה פתחנו את התפוח לעוד חלקים, וגילינו שבחלק אחד כבר יבש לחלוטין ומעט זחלים. בחלקים אחרים, קרוב למקום הגרעין, שם מוסתרים הזחלים. כמובן, לאחר שפתחנו, מצאו להם עמדת חיסיון חדשה. כן? המילים מתורכים למצוא את הפתח הנכון לאיפה להעביר את הדור הבא. איזה פליאה. ממש מיוחד. תופעות ייחודיות. אני מבט מבקרוב. אנחנו מצליחים לראות פועלות, לוקחים את הזחלים למקום מסתור, וכל זה קורה בתוך התפוח. אתם לא מדמיינים, זה חיים. חיים מיוחדים. ממשיכים החיים. וואו, מדהים.